תורה זין, חלק שני, התורה נקראת כמרחמה מנהגם. אז רבן אומר, ועל ידי זה שעוסקים לדבר אחד עם חברו, להכניס בו דעת ויראת שמיים ולהעמיד תלמידים, על ידי זה נכנסים אורות המקיפים. דיינו שזוכה להבין ולידע מה שלא היה מבין ויודע מתחילה. כי מה שאדם מבין ומשיג בשכלו זה בחינת פנימי. כי זה השכל נכנס לתוך שכלו. אבל מה שאין יכול להיכנס לתוך שכלו, דיינו מה שאי אפשר לו להבין, זה בחינת מקיף. כי הדבר מקיף סביבות שכלו, ואי אפשר לו להכניסו בפנים בתוך שכלו. כי אי אפשר לו להבין זאת מחמת שהוא מקיף אצלו. וכשעוסק לדבר עם בני אדם, הוא מכניס בהם דעתו, נמצא שנתרוקן מוחו מהשכל והדעת שהיה לו. אז על ידי זה נכנס השכל המקיף לפנים, כי על ידי שנתרוקן שכלו, על ידי שהכניס דעתו בחברו, על ידי זה נכנס המקיף לפנים, וזוכה להבין בחינת השכל המקיף, דיינו שמבין מה שלא היה יכול להבין מתחילה. ויש כמה בחינות במקיפים. למעשה רבן אומר פה יסוד מאוד גדול. האדם בא לעולם בשביל להשיג כל פעם השגות חדשות. עכשיו, ההשגה, מה שאדם יודע ומשיג זה נקרא פנימי, ומה שאדם עדיין לא השיג זה נקרא מקיף. הרמח"ל כותב שכל אדם בא עם מידת חוכמה והשגה שברגע שהוא משתוקק אליה, הוא שואף, הוא רוצה אותה, אז לאט לאט משמיים מתחילים לגלות לו את זה במשך חייו. עכשיו, המושג מקיף מתחלק, למעשה יש בתוך המקיף שתי בחינות עיקריות, ליתר דיוק אפילו שלוש בחינות עיקריות. במקום אחר רבנו קורא לזה מקיף, שכל שבכוח, שכל שבפועל והשכל הנקנה. נסביר, שאומנם כשאדם מבין השגה חדשה, זה כבר דבר גדול מאוד, כשאדם מבין דבר חדש, ולהבין דברים חדשים באמת, זה הכוונה, זה בתורה, באמונה, ביראת שמיים, בתורה של הצדיקים אמיתיים. כשאדם השיג את זה, אז בהתחלה, זה כפשוטו, זה בא מלמעלה ויורד למטה. מלמעלה שזה יורד, אז אדם קודם כל מבין פה איזושהי הבנה והשגה חדשה. אבל זה שאדם מבין הבנה והשגה חדשה, זה רק התחלת הדרך. מה השלב השני שהוא צריך לעשות? וידעת היום והשיבות האלה בבך. זה כמו, זה כביכול משהו שבא מלמעלה, ומתחיל להיכנס בתוך האדם, קומה שלמה, אז זה נכנס לתוך המוח. אחר מכן, אחרי שאדם משיג את זה, כמובן, לפי העבודה של האדם, אדם מתפלל, אדם משתדל לקיים את מה שהוא יודע, או להתבונן ולהבין את זה יותר לעומק, אז עם הזמן, לאט לאט, זה יורד מהמוח, זה יורד אל הלב. וזה נקרא השכל הנקנה. זאת אומרת, כשאדם יודע בלבבו, בשלמות, את השכל, את מה שהוא יודע במחשבה, אז זה נקרא השכל הנקנה. ורבן אומר שקניין אמיתי זה רק השכל הנקנה. שכל בכוח, שרבן אומר, זה בחינת מקיף. עדיין עוד לא התגלה לאדם. שכל בפועל, התגלה לאדם השכל הזה. לאחר מכן יש את השכל הנקנה, שאדם כבר חי את זה בלב, את השכל הזה. לדוגמה, בתפילת 18, בכל הסידורים הספרדים זה כתוב. חלק מהאשכנזים, הספרדים זה בכולם כתוב. תפילת 18 זה בעולם האצילות. אז איך אנחנו, מן הסתם כל אחד ראה את זה, שמע, אולי אפילו קצת למד על זה, שאנחנו בעולם האצילות בתפילת 18. כי השמע, עולם הבריאה, מה זה עולם האצילות? זה אלוקות. אנחנו עומדים מול הקדוש ברוך הוא. לכן אנחנו אומרים אליו, אתה. מדברים אליו זה, ישירות. ואיך יכול להיות שאנחנו עומדים, את השכל שאנחנו עומדים בתפילת 18, אנחנו יודעים שזה בעולם האצילות, זה לפני הקדוש ברוך הוא. אז איך יכול להיות שרוב תפילת 18 אנחנו בכלל חושבים על עסקים, על בעיות בבית, על הפרנסה, איך יכול להיות שאדם חושב? מה, אתה לא, היית עומד מול מלך גדול, שבאמת יש לו נפקמינה, יש לך הרבה נפקמינה בשיחה איתו, היית חושב על דברים אחרים? מה זה? זה שכל בפועל, אבל לא שכל נקנה. עדיין לא מאיר לנו בלב הנקודה הזאת של האמונה. דוגמה נוספת, שמירת עיניים או תורה ו' בלקוטי מוהר"ן. עיקר התשובה ישמע ביזיונו ידום וישתוק. כל אחד מן הסתם יכול למסור שיחות. למה בביזיון צריך לשתוק ומה גודל המעלה של זה? אז למה ברגע שמדברים איתנו, התקדמנו. אז אנחנו לא ישר מרביצים. אבל לשתוק?
מה זה לשתוק? זה מי ששותק על כל חמש ביזיונות פעם אחת, זה מצדיקי הדור, צריך לתת לו פדיון הדבר הזה. זה הבחינה של להכניס את המקיפים פנימה, לקנות את המקיפים. וכל אדם לפי שורש נשמתו בא לעולם להשיג את ההשגות האלה. הרמח"ל כותב שאחת הבעיות זה מרחף מעל האדם. כל העניין של המקיפים זה מרחף מעל האדם. אחת הבעיות שאדם מתעסק כל כך הרבה בעניינים של העולם הזה, והוא בכלל אפילו לא מרים את העיניים לרצות שיכנסו אליו המקיפים. וזה העבודה של היצרה, להשיח את דעתנו. אז זה בכללות המושג של המקיפים. יש בזה הרבה פרטות. בנושא הזה של המקיפים יש הרבה פרטות. מי גילה לנו? למעשה התחיל לגלות לנו את זה רבי שמעון בר יוחאי בזוהר, ורבנו הארי, ואחר כך התלמידים שלו, גילו שזה ממש, זה סולם מוצב ארצה וראשו בשמיים, וכמה פרטים יש לנו בבחינה הזאת. החילוק הראשון זה שהמקיפים מתחלקים לשלוש מדרגות. שהם נקראים בלשון המקובלים יחידה, חיה ונשמה, או כתר, חוכמה, בינה. זה החלוקה הראשונה, כללית, למקיפים. המקיף הקרוב אלינו זה נקרא נשמה, מעל זה יש מקיף שנקרא חיה, ומעל זה מקיף שנקרא כתר. עכשיו, כל זה השגות אלוקות. זה כל הבחינה הזאת, מה זה השגות אלוקות? להבין את הקדוש ברוך הוא ואת התורה יותר, וכמו שאמרנו, ולהרגיש את זה. כי בתוך הכל מקיף יש גם שכל וגם רגש. הכל מקיף הוא בנוי גם משכל וגם מרגש. ואנחנו צריכים להכין את עצמנו לקראת המקיפים. פה רבנו אומר, יש בכמה מקומות בלקוטי מוהר"ן, רבנו אומר לנו עצות איך משיגים את המקיפים. למעשה כמעט כל הלקוטי מוהר"ן זה איך משיגים את המקיפים. פה רבנו אומר דבר נפלא. על ידי שמדברים אחד עם השני באמונה, יראת שמיים, דברי תורה, אז האדם, על ידי זה אדם משיג את המקיפים. בפרט שאם אדם מחזק מישהו, עכשיו זה יכול להיות גם חבר. היום ראובן מחזק את שמעון, מחר שמעון יחזק את ראובן. זה לפי המצבים שכל אחד עובר. אז ברגע שמחזקים את השני, אז זה מה שרבנו אומר, נותנים לו, בעצם מאירים לו עכשיו מהשכל. אז השכל כביכול יוצא מהאדם, ואז יש כזה בחינה שנקראת שהאדם מתרוקן, ואז הוא מיד מקבל מקיפים נוספים. אז ככל שמדברים אחד עם השני, זה גודל המעלה של שיחות חברים. כי בתוך שיחות חברים אפשר לקבל מקיפים מאוד מאוד גדולים. עכשיו, התורה הזאת היא תורה מאוד עמוקה. ורבנו, מכל העצות, איך מקבלים את המקיפים, דווקא לקח את העצה של שיחות חברים פה. כאשר מדברים אחד עם השני. ורבנו אומר, ויש כמה בחינות במקיפים, זה למעשה רבנו מתחיל קצת להיכנס לנושא הזה, שיש דרגות במקיפים. אמרנו שזה נשמה חיה יחידה, או כתר חוכמה בינה. עוד לשון שמובא בספרים, הערת הנשמה היא נקראת אמה, הערת החיה נקראת אבא, והכתר כולל את שניהם ביחד. קצת לקרב אלינו, מה ההבדל? כי בהמשך רבנו נכנס לנקודות מאוד עמוקות. מה ההבדל בין הערת הנשמה לבין הערת החיה? עכשיו, בזוהר הקדוש כתוב שהחיה והנשמה זה נקרא אבא ואמא, והם נקראים תרי רעין דלא מתפרשין. זאת אומרת, הם כל הזמן ביחד, הבחינה הזאת. רק יותר קרוב אלינו זה הנשמה מהחיה. עכשיו, יש הרבה חילוקים בין הנשמה לחיה. אחד מהם זה שהנשמה, כשמאיר לנו אור הנשמה, אנחנו מתחברים עם התורה. ואת אדם שמקבל הערה של הנשמה, רוצה ללמוד תורה, או הוא מאמין בתורה, הוא רוצה לקיים את המצוות של התורה, אבל זה, האדם מתחבר עם התורה על ידי הערת הנשמה. ואילו הערת החיה זה אהבת השם. זאת אומרת, בנשמה או באימה אנחנו מתחברים עם התורה, בחיה או באבא אנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו, לכן זה שתי תרי רעין דלא מתפרשין. כי אי אפשר להפריד בין הנשמה וחיה. אז אם אדם יגיד למשל, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, אבל לא, בשביל לאהוב את הקדוש ברוך הוא אני לא צריך את התורה. זה דמיון.
יש עניין בשעה ובדקה. אז האדם שאומר, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, אבל אני לא צריך את התורה בשביל אוהב את הקדוש ברוך הוא. זה דמיון. הוא מתחבר עכשיו עם איזה חיה דמיונית, הוא לא מתחבר עם החיה דקדושה. כי אי אפשר להתחבר, אי אפשר להתחבר באמת עם אהבת השם, אלא על ידי הבחירה של אמא. ובאמת, מה שקרוב אלינו זה הנשמה. אנחנו צריכים לעבוד על הבחינה של אהבת השם. בדרך כלל, הצדיק, ברגע שאדם מתקרב לצדיק, אז מתחילים להניג אותו משמיים במסלול אחר. זה מעלה גדולה, עצם ההתקרבות לצדיקים. ברגע שאדם למשל נסע לאומן, מתחבר עם, מתקשר עם רבנו, זה כבר הצדיק בעצמו פועלת הרבה פעולות בזה, הוא יודע, שגם משמיים, ואז משמיים מתחילים לנגד את האדם במסלול אחר. ואחד הבחינות במסלול הזה, שלא נותנים לאדם להתחבר רק עם בחינה אחת, או נשמה או חיה. זאת אומרת, תמיד מחברים אותו עם שתי הבחינות האלה. ובלי הצדיק, אדם יכול להגיע למצב שהוא דבוק מאוד בלימוד התורה, אבל אין לו הערה מהחיה. איך זה בא לידי ביטוי? אחד הדברים, איך זה בא לידי ביטוי? אדם מזלזל בתפילה. כי התפילה זה עבודת הלב, זה עבודת אהבת השם. זה העבודה שבלב, זה התפילה. אז האדם יכול לראות את התורה כל כך חשובה, ואז מזה הוא אומר, מה זה תפילה? יש לו ראיה מהגמרא. מניחים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה, מי שמרבה תפילה, אבל יש הרבה ראיות אחרות. אבל העיקר זה לא משנה הנקודה הזאת. העיקר זה שאדם מתפלל, צריך לדעת שזה עבודה מאוד מאוד גבוהה, העניין של התפילה. זה לפני שנים היה לי בבית מאמר, שיחה של הרב שח, זכר צדיק לברכה. אז הוא כותב שם, זה הלשון שלו, הוא אומר, אדם שלומד תורה ומזלזל בתפילה, החשיבות של התורה שלו זה כמו גוי שלומד תורה. כי זה ההבדל בין יהודי לגוי. כל העניין של, יש חוכמה בגויים, כתוב, חוכמה בגויים תאמין. הבאתי חכמים מאדום, יש שם חוכמה. הם יכולים גם ללמוד תורה, יכולים גם להיות זה. הכרתי, לא הכרתי אישית, אבל יצא לי בעבר הרחוק לקרוא איזה יהודי שהוא כתב מאמרים עמוקים בקבלה, אבל היה רחוק מזה כרחוק שמיים מארץ, כי יש צד של שכל, יש צד של שכל שבכלל לא קשור לזה, לא קשור לעבודת הלב. עבודת הלב זה בעצם הבחינה של חיה, של אבא, של הבחינה יותר גבוהה, שזה אהבת השם. אז העבודה שלנו זה תמיד לקשר את אבא ועם אמא. והקישור של אבא ואמא זה למעשה התורה ואהבת השם תמיד צריכות ללכת ביחד. והצדיק כבר דואג תמיד להדריך אותנו ולהניג אותנו באופן כזה, כי אדם יכול באמת לטעות. אדם שנפתח לו בלימוד התורה, אז הוא יכול לראות את התורה כעיקר, ובשר להקל ראש ולזלזל. זה טעות מאוד גדולה כמובן הדבר הזה. אז זה מה שרבנו אומר, שיש בחינות במקיפים. ויש בחינה. שאצל רובן, המקיף של רובן זה פנימי אצל שמעון, כי הוא, יש לו השגה יותר גדולה, אז הוא כבר השיג את ההשגות. אז הבן אומר, ולמעלה מן הכל הם המקיפים העליונים של חכם הדור, שהוא הרבי שבדור. שעל ידי זה הרבי והחכם שבדור עוסק לדבר עם תלמידיו ומכניס בהם דעתו. על ידי זה נכנסים המקיפים שלו לפנים. אז כמובן בחינה של צדיק הדור זה מי שיש לו את ההשגות הכי גבוהות. זאת אומרת, בתורה שאחרי זה, בתורה חטח, רבנו אומר, אם אין לו השגות יותר גדולות, במה הוא המנהיג? למה שהוא יהיה מנהיג? יש, וזה קצת בלבול, בגלל המציאות בעולם. היום מנהיג זה מי שיש לו פוליטיקאי הכי טוב. יודע את התחכים הכי טוב בתקשורת ובפוליטיקה, אז הוא נהיה ראש ממשלה. או, סגן ראש ממשלה, לא משנה. אז רבנו אומר, אין לזה שום קשר למנהיגות אמיתית. מנהיגות אמיתית בעם ישראל זה מי שיש לו את ההשגות היותר גדולות. ורבנו אומר, החכם שבדור, שהוא הרבי שבדור, יש לו את המקיפים הגבוהים ביותר. זאת אומרת,
ההשגה שלו כוללת את ההשגה של כל הדור, אז הוא יכול להעיר, להעיר בתוך הדור. פה למעשה רבנו אומר במפורש, החכם שבדור. ידוע שיש ויכוח עתיק יומין בברסלב, יש צדיק חי, אין צדיק חי, אולי רבנו זה הצדיק החי וכן הלאה. אז אמרנו, הזכרנו את זה בעבר כמה וכמה פעמים, שרבנו הארי כותב בספר שנקרא פרי עץ חיים, זה שער הכוונות הישן, ספר מאוד חשוב בכתבי רבנו הארי, אחד מהספרים החשובים ביותר בכתבי רבנו הארי, בשער ראש חודש פרק ג', אז רבנו הארי אומר, ובכל דור ודור יש צדיק שמהלך כנגד כל בני דורו. והוא אומר, וכשהצדיק הזה נפטר, מיד בא במקומו צדיק אחר, והצדיק הנפטר מאיר לצדיק החי ממקומו. זה דרוש שלם שרבנו הארי כותב את זה. אז צריך לדעת שוודאי זה האמת וככה הדברים מתנהלים. אין זה. אף אחד לא יכול להגיד שיש לו השגות יותר גבוהות בעניין של, של ענייני הצדיקים. יש צדיק בדור, אין צדיק בדור. אף אחד לא... הרי רוב הסברות זה למעשה סברות באלמה. יותר זה, קונספירציות מחשבתיות של כל אחד. צריך לדעת, התורה מגלה לנו, הצדיקים מגלים לנו מה האמת. אם רבנו הארי אמר שבכל דור ודור יש צדיק שמהלך כנגד בני דורו, מי יכול לחלוק עליו? בפרט, מביאים לפעמים ראיות מליקוטי הלכות שאין צדיק חי בדור. אז כל הראיות שיש בליקוטי הלכות אפשר להביא כנגדם ראיות הפוכות. אפשר לדייק את זה לכאן, אפשר לדייק את זה לכאן. אבל אף אחד לא יכול לחלוק מכוח סברה שלו על מה שרבנו הארי כותב. אז פה רבנו גם פה וגם בתורה ח', רבנו מסביר. הצדיק שבדור זה כוונה בא להשגה הגדולה ביותר שבדור. ואז הוא יכול להכניס מהמקום שבו הוא נמצא, הוא יכול להכניס את דעתו בבני הדור. עכשיו, באיזה אופן זה נעשה, אז צריך לדעת, יש נגלה ויש נסתר. נגלה זה פשוט מה שאנחנו רואים, שהוא מדבר, מלמד אותנו, אז בפשטות זה הוא מכניס בנו את, את הדעת האמיתית. אבל צריך לדעת שגם יש חלקים נסתרים. בעניין של הצדיק יש גם חלקים נסתרים. הכוונה, הפעולה של הצדיק איתנו היא גם בבחינה נעלמת. מה הכוונה? זה, הצדיק יכול לפעול עם הנשמות שלנו. הוא מאיר לתוך, מאיר לתוך הנשמות שלנו. ולמעשה, על פי מה שרבנו הארי כותב בשער הגלגולים, וזה מובא הרבה אצל תלמידי רבנו הארי, עיקר התיקון של הדור זה הפעולות של הצדיקים שנפטרו מן העולם ושנמצאים בעולם, הם פועלים איתנו. כי צדיק שעסק הרבה בעזרה לנשמות ישראל, אחרי פטירתו הוא חי וקיים. זה כתוב בזוהר. הוא פועל עם הדור ש... והוא פועל איתנו יותר. אם הוא היה צריך להתגלות בגוף, אין לו שום בעיה להתגלות בגוף. אין לה, לצדיק אין בעיה להתגלות בגוף. פעם סיפרנו, לפני כמה חודשים סיפרנו, בספר שם גדולים של החידה, אז הוא כותב על אבא של, אבא של הראש. לאבא של הראש קראו רבי יחיאל, והוא נפטר יחסית בגיל צעיר. לא, לא, לא מובא הגיל שלו, אבל הראש היה עוד בחור כשהוא נפטר. אז, והיה לו חברותה, לאבא של הראש, רבי יחיאל, היה חברותה, קראו לו רבי שלמה הכהן. והם היו מאוד קשורים, הם היו לומדים הרבה הרבה ביחד, הרבה שנים והרבה זמן כל יום. אז, והוא נפטר בגיל צעיר. רבי יחיאל, אבא של הראש, נפטר בגיל צעיר. אז כתוב בספר שהם גדולים. וראיתי, החידה מדגיש, שם גדולים של החידה, הוא מדגיש, ראיתי את זה בכתב יד של רבנו חיים ויטל, סיפור שרבנו חיים ויטל כותב, שיום אחד רבי שלמה הכהן ישב ולמד, איפה שהם ישבו באיזשהו בית מדרש, ישבו ולמדו, הדלת נפתחה ורבי יחיאל נכנס. רבי שלמה הכהן מסתכל על בית הדמר, אמר, אבל אתה לא פה, אתה נפטרת, איך אתה בא? והוא רואה אותו בגוף לכל דבר. אז רבי יחיאל אמר לרבי שלמה הכהן, החברותא שלו, אמר לו, יש לי רשות לצאת מגן עדן מתי שאני רוצה. אני יכול לבוא לפה מתי שאני רוצה, לחזור, להיכנס. אז אמר לו, אז רבי שלמה אמר לרבי יחיאל, אז לך תגיד לאשתך, שלום, כבר אותי זה, שיחה. בסדר, אתה, מן הסתם אתה לא יכול להיות איתה כל הזמן, אבל לפחות לך תגיד לה שלום. אז זה מאוד מעניין, אז רבי יחיאל אמר לו, אני לא רוצה ללכת אליי הביתה, שלא יגידו שאני צדיק יותר גדול מצדיקים אחרים. אז אבל החידה אחר כך כותב, אבל כמה חודשים אחרי זה הוא בא בחצות ליל שבת הביתה, רבי יחיאל בא אל אשתו, הוא אמר לה, מיד
תעזבי את העיר מיד, תקחי את כל הילדים ותעזבי מיד את העיר, יש גזירה, מחר זה יצא, והוא אומר לה, אנחנו התפללנו בגן עדן שתתבטל הגזירה ולא הצלחנו. הוא אומר, מהרבה אזורים ביטלנו את הגזירה, מהעיר הזאת לא ביטלנו את הגזירה, וככה ניצלו, בעצם המשפחה ניצלה בעקבות ההזרה הזאת. אז בוודאי שצדיקים גדולים מאוד שעוסקים בתיקון נשמת ישראל, בוודאי הם נמצאים איתנו והם חיים וקיימים. צריך לדעת, זה שהוא לא מתגלה בגוף, אין לו עניין להתגלות בגוף. אם היה רוצה, אז היה יכול להתגלות בגוף. אין לו שום בעיה או מניעה. שבוע שעבר הייתי אצל הרב, אז הרב אמר, הרבנו חי וקיים והוא נמצא פה ממש. אז זה כפשוטו כך. ובכל דור, גם הצדיק הנפטר, זה מה שרבנו ארי כותב בפרי עץ חיים, גם הצדיק הנפטר צריך צדיק שיחיה בדור כן בגוף. ועל ידי שניהם, על ידי ההתקללות של שניהם, הקשר ביניהם, למעשה נעשה כל תיקון העולם. תמיד תיקון העולם זה ההתקשרות. ובאמת כל יהודי שמתקשר עם הצדיק שכבר עלה, ועם הצדיק הדור, הוא גם הופך להיות חלק ממערכת שלמה בדבר הזה. זה היה לפני 6 שנים בערך, הרב היה בראשון לציון, בחוג בית בראשון לציון. אז זה שהביא אותו לשם לחוג בית, הוא סיפר לי את הסיפור הזה. אז הוא אומר, אז לפני שהם נכנסו לבית, אז הוא אמר לרב, הרב, יש פה הרבה מאוד איזה נוער והרבה אנשים שרוצים להתחזק, צריך לחזק אותם. אז הרב אמר לו, טוב, אנחנו לא יכולים זה, ברוך השם, זה הרבה, אנחנו לא יכולים לחזק אותם. אז מה נעשה? אז נחליף את האוויר. נעשה אוויר אחר פה בראשון לציון. עכשיו, בפשטות, מה הוא התכוון בדיבור הזה? זה לכאורה, זה נראה דיבור, בסדר, חוש הומור, אבל באמת זה לא חוש הומור. יש סוד גדול באוויר. אוויר זה אור יוד, ויש בחינה שנקראת, הרמח"ל כותב בספר אדיר במרום, יש אוויר שנמשך מגן עדן. הצדיקים יודעים לעשות תפילות, זה נקרא כוונות וייחודים, להמשיך למקום אוויר מגן עדן. ככה הם מתקנים את העולם. זה למעשה, הם מאירים את שורש נשמתם בתוך האדם. אז הבן איש חי כותב שכל התשובה בעם ישראל, זה איך אדם חוזר בתשובה? מה, הוא עשה משהו בשביל לחזור בתשובה? בדרך כלל, על פי רוב, האדם, לפני שהוא חוזר בתשובה, כל הכוונה שלו הייתה ללכת בדרך שעם 180 מעלות מנוגדת לתשובה. הוא רצה להיות סגן ראש הממשלה, להיות מיליונר במנהטן, לבנות ארמונות בתאילנד, כל אחד היה לו את השיגונות שלו בכיוונים. באמצע הדרך, פתאום אדם מסתובב וחוזר בתשובה. עכשיו, מאיפה הוא בכלל יתעורר לחזור בתשובה? זה חייב להיות ניצוץ, עיבור של צדיק, אור של נשמה של צדיק שמאירה בתוכנו. אז בזה גם הצדיקים הנפטרים וגם הצדיקי הדור, החיים, גם כן פועלים את הפעולה הזאת. אז רבנו אומר, זה הכוונה שהרקיפים שלו למעלה מן הדור, זאת אומרת, יש לו מקיפים, כוללים את כל הדור, הבחינה הזאת. ואז הוא אומר, רבנו מוסיף ואומר, והמקיפים שלו הם בחינת אריכות ימים ושנים, כי המקיפים שלו הם בחינת עולם הבא, שהוא יום שכולו ארוך, כי שם הוא למעלה מהזמן. כי כל זמן של העולם, כל העולם הזה כולו, מה שיהיה, הוא כולו עין ואפס נגד יום אחד, ואפילו נגד רגע אחד של עולם הבא, שהוא יום שכולו ארוך, ושם אין שום זמן, כי הוא בחינת למעלה מהזמן, רק סדר הזמנים שיש שם הם מבחינת השגות של המקיפים וכן הלאה. פה רבנו קצת מעריך בדבר הזה. זה, את הנקודה הזאת צריך קצת להתבונן. רבנו אומר, יש מקיפים שהם למעלה מן הזמן. מה אנחנו יכולים קצת התבוננות במושג הזה שנקרא מקיפים למעלה מן הזמן, בפרט איזה שייכות של עבודה יש לנו עם הדבר הזה. אז קצת נתבונן בנקודה הזאת. מובא שביום השני של בריאת העולם, הקדוש ברוך הוא אמר, ויום אלוקים היא רקיע, מבדיל בין מים למים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא פרס רקיע. ואז, ברגע שהוא פרס את הרקיע, הוא הבדיל בין מים עליונים ובין מים תחתונים. וכתוב במדרש ובזוהר, המים התחתונים בוכים כלפי הקדוש ברוך הוא, אומרים לו, למה אנחנו מים תחתונים והם זכו להיות מים עליונים?
אז כתוב במפרשים, מה הכוונה שהמים התחתונים בוכים כלפי המים העליונים? מה זה הבכי הזה? איפה ראינו מים בוכים? כמובן שזה מושגים רוחניים, וזה עיקר הכוונה למים התחתונים שבוכים, זה עלינו, אנחנו בוכים. זה נשמות ישראל בוכות, הם נקראים המים התחתונים, הם נקראים בוכות, ולמה הם בוכות? למה אנחנו ירדנו לעולם כזה של תוהו ובוהו, ולמעלה המים העליונים זה מתחיל מעולמות של מלאכים, אורות של כיסא הכבוד, אלוקות, שמה הרבה יותר, התנאים שם הרבה יותר נוחים מאשר פה. זה, אין להם כעס, אין להם קינה, הם לא עצובים, הם לא עוברים חרדות, הם לא, זה, אין להם תאוות של העולם הזה, ממילא הם גם לא רבים אחד עם השני. שלום ואור ונעימות וחיות ושמחה ותענוג שלא נפסק. אז זה הבחייה של נשמות ישראל שאומרים לקדוש ברוך הוא. באמת זה כל הבריאה, אבל בעיקר זה נשמות ישראל. למה אנחנו התחייבנו וירדנו לזה, למקום הזה? למה כל זה קרה לנו? אז יש את הבחינה שנקראת המים העליונים ובחינה שנקראת המים התחתונים. כשאדם הראשון נברא, אז בעצם כבר היה רקיע, כי הרקיע היה ביום השני. והאדם הראשון כידוע נברא ביום השישי, והוא ראה את המסך שיש בין העולם העליון לבין העולם התחתון. והוא הבין שהעבודה, כי כשאדם הראשון נברא, אז כתוב שהוא נברא בקומתו ובדעתו, הוא היה בן 20 והיה מלא חוכמה. יש לשון ברבנו ארי שאף אדם עוד לא זכה לחוכמה של אדם הראשון לפני החטא. אז הוא הבין שיש רקיע ויש הבדל בין מים עליונים ומים תחתונים, והקדוש ברוך הוא ציווה אותו כמה מצוות, היו לו כמה מצוות לאדם הראשון, קידוש החודש, לקרוא שמות לחיות, מצוות לא תעשה, לא לאכול מעץ הדעת, אבל משאר הפירות היה לו כן מצווה לאכול, מכל עץ הגן אכול תאכל ממנו, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, אז היה לו מצוות עשה לאכול מהפירות של הגן. עכשיו ודאי זה היה בעולם שנקרא עולם היצירה, זה עולם רוחני. אנחנו לא מבינים כפשוטו מה העבודה שהייתה לאדם הראשון, אבל היה לו עבודה והיה לו בחירה בעבודה הזאת. ואדם הראשון ראה את המסך המבדיל בין מים למים. הוא ראה שיש עדיין, הבריאה לא שלמה. הוא גם הבין שהקדוש ברוך הוא הטיל עליו, ואנחנו היינו כולנו כלולים בו, לתקן את הרקיע הזה. הגאון מבינה, בפירוש הזוהר, ספר דצינות, הוא כותב שלעתיד לבוא הרקיע הזה יזדקך לגמרי, ואז יתגלה אחדות הבריאה והמים התחתונים והמים העליונים, הכל זה יהיה אחדות, הכל זה יהיה אחד. ואדם הראשון ידע שעליו מוטל לתקן את הדבר הזה. עכשיו הוא ניסה לתקן את זה והוא טעה בתיקון. יש כמה שלבים בטעות שלו. אתה, נגיד את זה, זה לא, זה צריך להבין כמובן, אבל יש, אמרנו קודם שיש בחינת מוכין דה נשמה, ויש בחינת מוכין דה חיה, שזה אבא וזה אמא, והיה חסר בבריאה גילוי של מוכין דה אבא. והאדם הראשון ידע את כל זה. זה בכמה מקומות, רבנו ארי כותב את זה, ואז הוא עשה תפילות וכוונות מיוחדות להמשיך מוכין דה אבא, ושם הוא התחיל לטעות. הוא טעה בזה. גם יש הסבר מה בדיוק אותה בבחינה הזאת. לאחר מכן כבר השתלשל שהוא הלך, התחיל ללחם עם הסיטרא אחרא, אז הוא אמר טוב, אז אני אתקן את זה בדרך מלחמה, ועוד יותר נכשל האדם הראשון. ומאז יש קלקול. אז מסביר רבנו אריה הקדוש שמה שיזכך את המסך לגמרי, וזה בעצם פעולת הגאולה ברוחניות, זה התגלות מוכין של חיה, מוכין דאבה, שזה יתגלה בשלמות, אז יתוקן הבריאה. ומה שאמרנו קודם, שמוכין דאבה, זה אהבת השם, זה רק מיעוט מאוד גדול ממה שעתיד להתגלות. עתיד להתגלות. עכשיו ניכנס קצת, עוד קצת יותר לעומק של הדבר הזה, שרבנו ארי מסביר שבמוכין דאבה יש ארבעה חלקים. חלק שנקרא חוכמה, חלק שנקרא בינה, חלק שנקרא חסדים וחלק שנקרא גבורות. זה, כל מקום זה מתחלק לארבעה חלקים האלה. אומר רבנו ארי הקדוש שהארבעה שנכנסו לפרדס, הם נכנסו בשביל לתקן את הבחינה הזאת של חטא אדם הראשון, לתקן את המוכין דאבה.
כאשר כל אחד מהארבעה לקח על עצמו חלק אחר בתיקון. כי לתקן את הכל ביחד זה היה יותר מדי קשה, לכן כל אחד לקח חלק אחר בתיקון. בן עזאי לקח את הבחינה של החוכמה במוחין דאבא, בן זומה לקח את הבחינה של הבינה, רבי עקיבא לקח את החסדים, ואלישע בן יבוא לגבורות. לפני שהם נכנסו, הגמרא במסכת חגיגה אומרת, לפני שהם נכנסו לפרדס, אמר להם רבי עקיבא, שתגיעו לבני שיש טהור, אל תאמרו מים מים, שנאמר, דובר שקרים לא יקון לנגד עיניי. מה בעצם הוא אמר להם, רבי עקיבא? הוא אמר להם, אתם תגיעו לבירור של הרקיע, כי זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים להמשיך מוכין את הבחינה, את מוכין דאבא, זה נקרא האור האלוקי, שהוא יתגלה, הוא יבטל את כל ההסתרה של העולם. אז הוא יזכך את הרקיע. אז הוא אמר, אתם תיפגשו שם, אתם תיפגשו בין מים למים. אל תגידו מים מים. מה זאת אומרת? אל תבדינו בין המים העליונים לבין המים התחתונים. הוא הזהיר אותם בדבר הזה. ולמעשה, כמו שאנחנו יודעים, בן עזאי הציץ ומת, וצריך להבין למה הוא הציץ, למה הוא מת, ובהמשך נראה, בן זומה התבלבל בדעתו, ואלישע בן אבויה כידוע התפקר, והיחידי שנכנס בשלום ויצא בשלום זה רבי עקיבא. הגמרא במסכת חגיגה שמביאה את כל המעשה הזה, אמרו חכמים, אנחנו רוצים לבדוק אם בן זומה בדעתו או שלא בדעתו. אז שאלו אותו שאלות, לראות אם הוא בדעתו או לא בדעתו. שאלו אותו, האם מותר לסרס כלב? אז הוא אמר להם, כל שבארצכם לא תעשו, בארץ אסור ובכל מקום אסור לסרס כלב. לכאורה, המפרשים שואלים, מה הם תפסו כלב? מה, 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 מה העניין עכשיו זה? מה אתם רציתם, מה רציתם בשאלה לסרס כלב? אם יש לכם איזו שאלה לגבי הדין הזה, אז למה לא שאלתם על אריה, נמר, נחש, עקרב? מה לקחתם דווקא את העניין של כלב? אבל הוא אמר להם, לא. וזה נכון, הוא צדק. זאת אומרת, זה ההלכה באמת, אסור לסרס. אחר כך הם שאלו אותו, האם בתולה מעוברת מותרת לכהן גדול? מי מצא כזה מציאות זה, בתולה מעוברת לכהן גדול? אז הוא אמר להם, כן. לא נפרט את זה, באמבטי. מה שכתוב באמבטי. אז הוא אמר להם, כן. אז הם אמרו, אז כנראה שהוא בסדר. ממשיכה הגמרא מספרת שפעם אחד רבי ישוע בן חנניה, רבי ישוע התנא, פגש את בן זומה יושב בהר הבית. ובן זומה לא קם לכבודו. אז הוא אמר לו ככה בלשון הקפדה, אמר לו, בן זומה, במה אתה עוסק שאתה לא... הוא אמר לו בלשון הקפדה, במה אתה עוסק? במפרשים כתוב שהוא הקפיד עליו. זאת אומרת, הוא גדול הדור, רבי יהושע. למה אתה לא קם לכבוד רבי זה? אז בן זומה אמר לרבי יהושע, אני מתבונן בין מים עליונים למים תחתונים. אז הוא אמר לו, וכמה ביניהם? כמה ההבדל ביניהם? הוא אמר לו, שלוש אצבעות. אז... שאל אותו רבי יהושע את בן זומה, ומאיפה אתה יודע שזה שלוש אצבעות? אז הוא אמר, כתוב, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. שרוח מרחפת על פני המים, שם זה כתוב, הרבה צריך להסביר, אבל יש בין הרוח לבין המים שלוש אצבעות. משם בן זומה למד שבין בין המים העליונים והמים התחתונים יש שלוש אצבעות. שמע את זה רבי יהושע, אומר, הוא מבולבל, הוא עדיין לא בדעתו, בן זומה. לא חזר לדעתו. שאלו אותו למה? הוא אמר להם, מאיפה הוא הביא ראיה? בן זומה, מאיפה הוא הביא ראיה על המרחק בין מים עליונים למים תחתונים? לרוח אלוקים מרחפת על פני המים. בסיפור הבריאה, מתי זה כתוב? מתי כתוב רוח אלוקים מרחפת על פני המים? ביום הראשון, והארץ הייתה תוהו ובוהו. מה? אז הוא אמר להם, רבי יהושע, ובין מים, מתי היה ההבדל בין מים עליונים למים תחתונים? ביום השני, ביום אלוקים ירקיע. אז איך הוא הביא ראיה מהיום הראשון? אם כך הוא לא בדעתו. אז שואלת הגמרא, הוא באמת כמה בין מים עליונים למים תחתונים? רבך בר יעקב אומר, כמלוא נימה, כחוט השערה. כל מה שמבדיל בין המים העליונים למים התחתונים, כחוט השערה. עכשיו, זה מובן. כל המהר"ל מפראג, הבן איש חי, כולם מבינים שזה סודות. כל השיחה הזאת, כל השאלות שהם שאלו אותו, הם שאלו אותו שאלות של סודות. קצת כדי להבין את עומקם של הדברים, זה... הם נכנסו בדרך של כוונות וייחודים לפעול שמה שנקרא מוכין דאבא, שזה אור הגאולה, יתגלה, יזכך את המסך ותהיה גאולה שלמה. וכשהם נכנסו לשם, מה אמר להם רבי עקיבא?
אל תגידו מים מים. מה זה הבחינה הזאת, אל תגידו מים מים? מה זה אבני שיש טהור ואל תגידו מים מים? ומי שאומר מים מים, עליו נאמר, דובר שקרים לא יקון לנגד עיניי. למה דובר שקרים לא יקון לנגד עיניי? פירוד. אבל לא כתוב בתורה? לא, אבל הוא עושה פירוד בין המים למים. אז אני שואל, אתה צודק, אתה צודק. האם לא כתוב בתורה, ויאמר אלוקים יהי רקיע מבדיל בין מים למים, ויהי רקיע שמבדיל בין מים? אז בתורה כתוב שיש הבדל בין מים למים. למה זה נאמר דובר שקרים לא יקון לנגד עיניי? אז הלשם מסביר שם נקודה מאוד עמוקה. הוא אומר, כאשר נכנסים לעבודות רוחניות כל כך גבוהות, צריך שיהיה זיכוך הלב בשלמות גדולה מאוד. כי ברגע שהלב של האדם עדיין יש בו יצרה, אצלנו זה לא שאלה. אנחנו מדברים על תנאים, גדולי התנאים. אצלנו זה לא שאלה. אבל גם אצלהם, הם היו צריכים שהלב שלהם יהיה נקי מכל רע. ומה רבי עקיבא אמר להם? והסימן לנקיות הלב, שאדם יודע שגם המים, שאין הבדל בטובו של הקדוש ברוך הוא בין מים עליונים למים תחתונים. וכמו שמבינים, כשנמצאים למעלה, מבינים שהקדוש ברוך הוא הטוב השלם. שם חיים את המציאות שהקדוש ברוך הוא הטוב השלם. לא צריך לעבוד על זה. זה רואים את זה, מרגישים את זה. שנשמה נמצאת בגן עדן, מלאכים. ודאי שהם רואים בשלמות כמה שהקדוש ברוך הוא טוב. הם רואים את זה בשלמות. כל הבעיה זה פה בעולם הזה. בעולם הזה אנחנו הרבה פעמים לא רואים שהקדוש ברוך הוא טוב. יתר על כן, נהפוך הוא. יש הרבה פעמים מצויות שמראות לנו שיש פה איזה פספוס בבריאה, שאנחנו לא אומרים שהקדוש ברוך הוא לא טוב, הוא טוב. וכל מאן דעביד רחמנא, זה כלל גדול בתורה, כל מאן דעביד רחמנא לטעם עביד. ומי אמר את זה? רבי עקיבא אמר את הנקודה הזאת. אבל מצד שני, נזכור שיש עוד כלל בגמרא, שבכל כלל יש יוצא מן הכלל. עכשיו, יש מיליארדים של מאורעות בכדור הארץ כל יום וכל רגע. מה, זה לא פגם בכבוד השם להגיד שקורה פספוס? זה בבחינה הזאת זה לא הלך איתו. כל העבודה שלנו זה הנקודה הזאת של אחוז אחד. אחוז אחד שאנחנו מרגישים בלב, יש פה איזה פספוס. מה שפעמים שקורה, הכל לא טוב לבן אדם, אז הוא אומר, מה, לא התפספס פה משהו? עכשיו, אני לא בא בטענות לקדוש ברוך הוא. אחרי הכל, הוא צריך לדאוג למיליארדים של פרטים, מיליארדים של מאורעות, כל רגע ורגע. אין פה איזה פספוס? זה רבי עקיבא אמר להם. אם אתם אומרים, מבדילים, אומרים מים מים, זאת אומרת שאתם עדיין מבדילים בין המים העליונים למים התחתונים, באיזה נקודה אתם מבדילים? שהשלמות של הטוב עדיין לא שלמה במים התחתונים. אם כך, אל תיכנסו לעבודה כזאת. זה מסוכן להיכנס לעבודות רוחניות גבוהות, אם הלב של האדם עדיין לא נקי, ובאמת משמעים גם לא רוצים שאדם ייכנס לעבודות רוחניות גבוהות, והוא אמר להם את הסימן שבעצם מגלה את כל מציאות הלב של האדם. ברוך אתה, שהכל נהיה לגאות. אז הלשם בספר שנקרא ספר הדעה, חלק ב', הוא כותב בעריכות על כל המהלך של, כמו שרבנו הרי מסביר, הוא אומר שני צדדים הם טעו. מצד שעדיין היה פגם בכללות הדור, וגם הפגם שבכללות הדור, זה היה אחרי חורבן הבית, המעשה של הארבעה שיחסו לפרדס. אז מצד זה היה להם כתרוג, וגם אומר, וגם הם עדיין לא היו ניקים מספיק להיכנס לכאלה עבודות. אז בין הזי ובין זומה עלו לחוכמה ובינה. עכשיו נגיד איך רבנו ארי מסביר את ה... איפה הם נכשלו? עכשיו, הם נשארו צדיקים גדולים. בין הזי ובין זומה לא חלילה התקלקלו, פשוט לא הצליחו לעשות את העבודה. אז הם נפגעו מזה. אבל לא שהם לא נפלו מצדקותם. אז אומר רבנו ארי הקדוש, שהם ידעו שצריך גם להעלות את החסדים והגבורות, ואין כזה דבר לפעול רק על החוכמה או על הבינה. אסור לעשות את זה. תמיד שפועלים על החוכמה והבינה, חייבים לעבוד גם על החסדים והגבורות. הם סברו, הלשם מסביר את מה שרבנו הרי אומר, הם סברו שבשעה שהם יעסקו בחוכמה ובבינה, ממילא יתוקנו החסדים והגבורות, ובזה הם טעו, ולא רק שהם לא תוקנו, הם נחשכו, ועל זה בעצם הם נפגעו.
בין הזי ובין זומה. זו הייתה הסיבה שהם נפגעו. עכשיו, קצת נתבונן, מה זה בעצם היה הפגם הזה? מה שאנחנו יכולים להבין לגבי המציאות שלנו. הבן ההורים מסביר שחוכמה ובינה זה כוחות המחשבה של האדם, זה השכל של האדם. זה מתחלק תמיד לשתיים, לחוכמה ובינה. מה שאדם משיג וחושב זה נקרא חוכמה ובינה. מה זה חסדים וגבורות? חסדים וגבורות זה גם שכל וגם רגש. למעשה, יש שכל של הלב. מה זה שכל של הלב? השכל שמתבונן בתיקון הלב. זה נקרא חסדים וגבורות. וברגע שעולים למקום גבוה מדי בהתבוננות השכלית, הרוחנית, יש שכל עליון שאפשר לעלות אליו. הם עלו למלאכים, הם היו בהיכל כיסא הכבוד, כל הארבעה שיחסו לפדס, הם הגיעו למקומות רוחניים מאוד גבוהים. אבל ברגע שמתנתקים מהעבודה של תיקון הלב, אז האדם עולה למקום יותר מדי גבוה, ואז זה גורם לפגע ולא לקלקול. כי האדם אסור לו להיכנס למקום רוחני יותר מדי גבוה, עד שהלב שלו לא יהיה מתוקן לגמרי, ואז ממילא הלב יעלה. כשהלב יהיה מתוקן, הוא ממילא יעלה, אבל כל עוד הוא לא מתוקן, הוא לא יעלה. ואז, כשבן הזי שנפטר, ברגע שהוא עלה, למקום כל כך גבוה, הוא כבר התנתק מעבודת הלב, אז הוא כבר לא יכול לחיות. כי כל המהות של העולם הזה זה עבודת הלב. ברגע שהוא עלה למקום כזה גבוה, התבוננות כזאת כל כך גבוהה, הוא התנתק מהיכולת שלו לחיות בעולם הזה. לכן הוא נפטר. רבנו הרי אומר, וזה גם מה שקרה לנדב ואביהו, שהם עלו לשכל עליון מאוד, ולא העלו את הלב, ברגע שהם לא העלו את הלב, הם כבר לא יכולים להישאר יותר בעולם. כי התכלית של העולם זה תיקון הלב. בן זומה, לעומת זה, מכיוון שהוא עלה למוח הבינה, שיש שם ריבוי אור, אז הוא לא התנתק לגמרי, הוא לא התנתק, לכן הוא נשאר בחיים, אבל כבר התבלבל בדעתו. הבלבול בדעתו זה, הוא כבר לא יכול לעסוק יותר בעבודה הזאת, הכל כמין, לפחות לא לפי מדרגתו, הוא לא יכול לעסוק בעבודה הזאת של תיקון הלב. למה? בגלל ההתבוננות במקום רוחני כל כך גבוה. ואז זה מה שהם שאלו אותו. הם שאלו אותו שאלות לברר האם הוא כבר התנתק לגמרי מהמקום הזה, מבחינה של העולם הזה. השאלה הראשונה ששאלו אותו, מהו לסרס כלב, אז כולם שואלים, מה רציתם עכשיו דווקא, מה העניין עכשיו העניין של לסרס כלב? אבל אם אתם זוכרים, דיברנו, מה זה כלב, השור של הכלב, כולו לב. בכלב יש טוב ורע, אבל החלק הרע שיש בכלב, זה הזוהר הקדוש שאומר שזה הקליפה הקשה ביותר. הקליפה הקשה ביותר לברר. למה? כי זה בעצם התפיסה בעולם הרגשי של האדם שמורידה את האדם למקומות לא טובים. יש מצבים, מקומות שאדם לא יכול להתנתק מהם, למה? כי הוא קשור רגשית עם המקומות האלה. לכן קושרים כלב. לרמוז את, זה מרמז את העניין הזה שהכלב קושר אותנו. בקליפה הוא קושר אותנו, אנחנו כנגד זה קושרים אותו. ובאמת, כשאדם נתפס בקשירה הזאת, זה רגשי. אף אחד לא כופה על אדם שום דבר, אבל הוא לא יכול להתנתק משם. כמו שסיפר לי לפני, בערך 15 שנה הייתי בארצות הברית, בלוס אנג'לס, הגיע איזה יהודי מסן פרנסיסקו ודיבר איתי, אז הוא אמר לי, אתה יודע, הוא ישראלי, הוא ואשתו ישראלים, משפחה ישראלית. הוא אומר לי, אחת לחצי שנה אשתי ואני יושבים, ואנחנו מחליטים, זהו, אנחנו עולים לארץ. ואחרי חצי שנה אנחנו מוצאים עצמנו עוד פעם בשיחה הזאת. אז זהו, עכשיו עולים לארץ. אומר זה כבר, אז הוא אמר לי, כבר 10 שנים אנחנו בשיחה הזאת. כל חצי שנה אנחנו אומרים, זהו, אנחנו עולים לארץ. ואז הוא אומר לי, אתה יודע, אני מרגיש, הוא אמר את זה מעצמו, הוא אומר, אני מרגיש שזה הכישוף של מצרים, שעבד לא ברח ממצרים. קליפת הכלב תפסה אותי. אמרתי לו, זה נכון, זה באמת קליפת הכלב. זה סוג של רגש כזה שתופס את האדם, ואדם לא יכול להתנתק מהמקום הזה. באמת, מה אפשר לעשות כנגד זה? זה הכי קשה. הזוהר אומר שזו הקליפה הכי קשה, הדבר הזה. מה באמת אפשר לעשות כנגד זה? מכיוון שהוא קושר אותנו למציאות, כל אחד לפי עניינו למציאות לא טובה, אז כנגד זה, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים. התקשרות עם הצדיק מנתק את ההתקשרות עם קליפת הכלב. כי הצדיק יכול לברר בתוכנו את הנקודה הזאת. הם שאלו אותו, מה הוא לסרס כלב? שאלו אותו, האם כבר ביטלנו את קליפת הכלב? הרי עליתם למעלה, לעלות לבטל את כל כוח התאומה. אז האם כבר
אפשר לסרס כלב, זאת אומרת, קליפת הכלב כבר התבטלה, אמר להם, לא, זה עדיין לא התבטל, לכן הוא נשאר זה, הוא נשאר בדעתו. אם אתם זוכרים, לפני כמה חודשים גם הזכרנו, שלכאורה יש קושייה על פרק שירה, אמרנו את זה פה, נכון? כן, לכאורה זה קצת קשור לעניין שלנו. כתוב, חז"ל אומרים שלפני שאדם הראשון חטא, אז כל הבריאה חשבה שהוא אלוקות. הוא הקדוש ברוך הוא. למה? כי הוא היה כלול מעולם האצילות, ועולם האצילות זה השפע האלוקי שמושפע לבריאה. עכשיו, הוא היה בעצם, כמו שכתוב, רבנו הרי אומר, הוא היה ממוצע בין בורא לנברא. אז כל הבריאה הייתה תלויה בעצם באדם הראשון שישפיע עליהם. אז רצו לומר לפניו, המלאכים רצו לומר לפני האדם הראשון, קדוש, קדוש, קדוש. אז שראה את זה האדם הראשון, הוא אמר להם, לא, אתם טועים. בואו נשתחווה, נכרה, נברכה לפני השם עושנו. נשים לב, מה הוא לימד אותם? הוא לימד אותם את סוד ההתבטלות לקדוש ברוך הוא. אז מה הוא אמר? נשתחווה, נכרה, נברכה. מה זה? שלוש לשונות. זה הנשמה חיה היחידה. שחסר בבריאה לתיקון. ואז הוא לימד אותם את כל הסודות האלה. אדם הראשון לימד אותם. הקושייה שמתעוררת, שבסוף פרק שירה, שיש את כל שירת הבריאה, בסוף פרק שירה, מה כתוב בסוף פרק שירה? כלבים מה הם אומרים. בואו נשתחווה, נכרה, נברכה לפני השם עושנו. זאת אומרת, עכשיו זה ודאי זה מאוד מאוד עמוק, שהכלבים אומרים בעצם את השירה של אדם הראשון שלפני החטא. רבנו ארי כותב, מה זה כלבים מה הם אומרים? נמר מה אומר? אריה מה אומר? עכבר, מה זאת אומרת? מה? אנחנו לא רואים אותם מדברים. הוא אומר שכל בעל חי יש לו סיבה ומהות שלשם כך הוא נברא. והשירה זה לרמוז את כל המהות והעניין של כל בעל חי בפרטות. וכמו שהזכרנו, הלשם כותב ואומר, והנראה לי שלעתיד לבוא גם בעלי חיים יקום בתחיית המתים. אז כי זה יש בהם ניצוץ אלוקות והוא לא הולך לאיבוד. אז על כל פנים, סוף פרק שירה, זאת אומרת כל שירת הבריאה מסתיימת בשירת הכלבים. לכאורה מה הקשר? לכאורה מה הקשר? ולמה יש עניין רוחני דווקא אצל הכלבים בבחינת בוא נשתחווה ונכרה נברכה לפני השם עושנו, שזה באותו השגה של אדם הראשון לפני החטא. ואם זה סוף, זה התיקון של הבריאה, והזוהר אומר שתיקון קליפת הכלב זה תיקון הבריאה, והתיקון הבריאה שעל ידי תיקון קליפת הכלב נשיג את בואו נשתחווה נכרה, אם כך, מה הרווחנו? אדם הראשון כבר השיג את זה לפני החטא. זאת אומרת, אנחנו חוזרים בעצם למדרגת אדם הראשון לפני החטא. כל ההבדל הוא שאדם הראשון השיג את זה בשכל עליון מאוד, ואנחנו נשיג את זה בלב עליון מאוד. את הביטול. זאת אומרת, מה שנוסף בעצם בכל תיקון הבריאה שירדנו להסתרות כאלה, ואת הביטול שהשיג אדם הראשון לפני החטא, אנחנו עכשיו נשיג את זה. את אותו ביטול אנחנו נשיג. אבל עם תוספת. מה התוספת? שהלב שלנו יכיר את הביטול הזה בהיכרות חדשה. מתוך כל המציאות שעוברת עלינו. וזה בעצם כל תיקון הבריאה. כל תיקון הבריאה זה הנקודה הזאת. לכן הם שאלו אותו דווקא על כלב. מה הוא לסרס כלב? שאלו אותו, האם כבר הגענו לתיקון הזה? אמר להם לא, עוד לא הגענו. אסור לסרס, זאת אומרת, עדיין עוד לא הגענו לבחינה שביטלנו את קליפת הכלב. אחר כך הם שאלו אותו, מה הדין בתולה מעוברת לכהן גדול? הרי אצל כהן גדול כתוב שהוא יישא בתולה בעמיו. זאת אומרת, כהן גדול חייב להתחתן עם בתולה. אסור לו לא אלמנה, לא גרושה. לכהן רגיל מותר להתחתן עם אלמנה. אסור לו להתחתן עם גרושה, אבל מותר לו להתחתן עם אלמנה. רק לכהן הגדול יש את הדין הזה שבתולה בעמיו ייקח. אז בסדר, מה אתם רוצים מבן זומה דווקא בשאלה כזאת? אז הלשם והבני שכר אומרים שם הדבר הנפלא מאוד. אומר, בתולה, מה זה בתולה? מרמז על נשמות ישראל, כנסת ישראל ונשמות ישראל. כשהתגלה הכהן הגדול, מה זה הכהן הגדול? מוכין דאבה. מה יתברר לעתיד לבוא? שכל בני ישראל הם מבחינת בתולה. שום רע, שום פגם לא, בתולה זה מבחינת שלמות, שום רע ושום פגם לא נעשה בהם. הבני שכר מוסיף על זה ואומר, ולכן המזל של חודש אלול זה מזל בתולה. להגיד לנו שעל ידי תשובה, אדם מחדש את כל המציאות שלו כמו שהיה לפני הפגם.
ולא רק זה, לא רק לפני הפגם, עם תוספות. זה יותר גבוה ממה שהיה לפני הפגם, אבל בניקיות זה הבחינה הזאת. אז הם שאלו אותו, ואז שאלו, מה שרבי יהושע שאל אותו, מה מבדיל בין מים למים? הוא רצה לבדוק, רבי יהושע רצה לבדוק בן זומה, האם הוא השיג כבר את סוד החיבור בין המים העליונים למים התחתונים. כשאמרנו שלוש אצבעות ומה שדיברנו, אז הוא אמר, אם כך, הוא לא בדעתו. למה? מה מבדיל בין המים העליונים למים התחתונים? לא, הגמרא, לא, לפי הגמרא. הגמרא אומרת, כחוט השערה. מה זה כחוט השערה? הכל עומד על השערה הרגשית, על השערות בעולם הרגש שלנו. כל ההבדל בין המים העליונים למים התחתונים זה עומד על השערות הרגשיות שלנו. פירוש הדבר שאדם ביישוב הדעת אומר, כל אחד אומר באמת, כל מה דוד אמר את אביו, ודאי שהכל לטובה. לכן שואלים בן אדם, תגיד, כל מה שהשם עושה הכל לטובה? בפשטות, אדם עם יראת שמיים, מה הוא יגיד? ודאי שכן, מה שאומר, זה כתוב בגמרא, מה אני חולק על הגמרא, מה אני חולק על הרמח"ל שאומר שהקדוש ברוך הוא הטוב השלם, לא, אין לי חוצפה כזאת לחלוק על כאלה גדולי עולם, וודאי שחס ושלום, זה גם באמונה, ודאי שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה. אז בשכל אין לנו בעיה להבין את זה. אז איפה הבעיה שלנו? בסערה הרגשית. מה זה בסערה הרגשית? ברגע שמוצאים אותנו משלוות הנפש שלנו, צמצום, ביזיון, איזה צער, אדם יחס... פה האדם, זאת אומרת, לא קנינו בלב שלנו כל מה דוד אחרונה לתו אביד. איך אדם יכול לדעת אם הוא קנה את זה בלב? מה יהיה הסימן שבלב? אנחנו לא יודעים בדיוק מה קורה לנו בתוך הלב. למעשה, כל כעס, עצבות, קינה, הקפדה, פחד, כל זה סימן שלא קנינו את זה בלב. למה? כי הצדיק שכבר קנה בלב, שהקדוש ברוך הוא הטוב השלם, הוא כל הזמן בשמחה וביישוב הדעת. זה הסימן. לכן הגמרא אומרת, זה הכל הולך על הסערה הרגשית שקורית בתוכנו, זה המבדיל בין מים למים. לכן אנחנו צריכים לעבור כל כך הרבה ניסיונות של סערות רגשיות בעולם הזה, אנחנו עוברים כל כך הרבה את הניסיון הזה, כי כל פעם שאנחנו עוברים את זה ומתמודדים עם זה, אנחנו מתקנים עוד בחינה בדבר הזה. ורואים שלפני הגאולה, היום כל העולם זה בעצם, רבנו כבר רמז, כל העולם כולו גשר צר מאוד, כל העולם כולו רגש צר מאוד, זה הכל בירור של העולם הרגש. כי אנחנו רואים, אדם יכול למסור שיחה לאלף איש, למה אסור לכעוס? ורבע שעה אחרי זה יכול להרביץ למישהו. הוא מקפיד עליו שהוא לא דיבר איתו לפי כבודו ולפי מעלתו. אז כל הבחינה הזאת זה בעצם הבירור של העולם הרגשי. אז הוא אמר, זה מה שרבי יהושע אמר. השלוש אצבעות זה בחינת, מרמז. יש כמה פירושים, למה הוא אמר שלוש אצבעות. אחד הבחינות זה אצבעותיי מור עובר, זה כנגד חוכמה בינה ודעת. אז בן זומה אמר, עדיין חסר בבירור השכלי. אז רבי יהושע אמר לו, אם כך, אם אתה חושב שהבעיה זה באיזושהי השגה שכלית, אתה טועה. זה חסר בעבודה של הלב, לא בעבודה של השכלית. לכן הוא אמר לו, הוא עדיין מבחינה של בלבול, הדבר הזה. אז לכן, צריך קצת להבין, יש שכל עליון שהוא מעל המקום, מעל הזמן, וזה מה שרבן אומר, זה המקיפים שמעל הזמן, מעל המקום. וזה השכל העליון, כל אדם יכול לזכות לזה, וכל אדם גם יזכה לזה. לעתיד לבוא, כתוב שילדים קטנים יהיו נביאים. מה הכוונה שילדים קטנים יהיו נביאים? כל אחד יקבל שכל, תורה, עצות, הבנות, ישירות מהקדוש ברוך הוא. שכל עליון יושפע עליו. יש בחינה של מעל הרקיע, יש שכל עליון מאוד. זאת צריך לדעת, שבשכל העליון הזה יש עולמות, עולמות שלמים של מצבים, של תיקונים, של ייחודים, של ספירות, ופעולות וכן הלאה. ויש שכל תחתון שזה השכל של העולם הזה. השכל של העולם הזה, עכשיו העיקר זה השכל של העולם הזה. מה עיקרו של השכל של העולם הזה? להתבונן איך אנחנו מתקנים את הלב. זה עיקר העבודה שלנו. וכיוון שאנחנו, בעזרת השם, מקווים ממש לפני הגאולה, אבל ודאי שאנחנו בתהליכי הגאולה, אנחנו רואים שמבררים את כל העולם בלב שלהם, בעולם הרגשי. נשים לב שכמעט אין לנו ניסיונות, אף אחד מאיתנו אין לו בעיה פילוסופית עם איזה רעיון של
של הנצרות או של איזה שפינוזה, איזה פילוסוף. אף אחד, מישהו בכלל בדור שלנו מוטרד מרעיונות פילוסופיים? אדם אפילו לא יודע לך מה זה בכלל, זה בכלל לא מעניין אף אחד. ממה אנחנו כן מוטרדים? מהרגשות שלנו ומהתאוות שלנו. זה כי התאווה והרגש הם סמוכים זה לזה ומשפיעים זה על זה. אחד על השני. אז כל הנקודה זה העבודה הרגשית, וצריך לדעת, כמובן שיש בזה הרבה חלקים, הרבה עבודות, אבל ברגע שאדם נכנס למצב של סערה רגשית, זה, מה צריך לעשות שמה? רבי עקיבא אמר להם, אל תגידו מים מים, אל תבדילו בין המים העליונים, זה השתיקה, זה הסוד של השתיקה, דום לשם והתחוללו, והוא יפיל לך חללים חללים. ומה זה השתיקה? השתיקה זה מלחמה כנגד הסערה הרגשית שיש בתוכנו. אדם, מה זה סערה רגשית? עכשיו אדם רוצה להרביץ לשני. הוא כל כולו דרוך עכשיו, למה הוא דיבר אליי ככה, למה הוא עשה לי, וההקפדות. או לחילופים, שנאה, או עצבות, חרדות וכן הלאה. צריך ללמוד איך אנחנו נכנסים לעבודה של שתיקה. מה זה עבודה של שתיקה? זה לדומם את המערכת. לדומם את המערכת, זאת אומרת, לא לתת לרגשות להציף אותנו. עכשיו יש, היום יש מלחמה מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה בנקודה הזאת. כי אנחנו לפני הבירור האחרון, שזה הקליפת הכלב, אז לכן יש מלחמה עצומה על הנקודה הזאת, ורואים שמטלטלים אותנו רגשית מאוד מאוד. זה, הרבה פעמים הזכרנו, לפני שבאנו היינו בניחום אבלים, זה ידיד, הסבא שלו נפטר, אז הוא יקש שאני אבוא לדבר קצת, אז המשפחה סיפרה לי קצת על הסבא, ברוך השם, הוא זכה לאריכות ימים, נפטר בריא בגיל 95, צלול בדעתו. אז דיברנו שם קצת, דיברתי עם המשפחה. אז אמרו לי שמעולם לא היה לו מצב של מצוקה רגשית. אמרתי להם, זה לא הדור בכלל של מצוקה רגשית. עם הדור ההוא אתה מדבר על מצוקה רגשית, הם לא מבינים בכלל על מה אתה מדבר. אני עצוב, אין לי כוח לחיות, זה מושגים שהם בכלל לא מבינים על מה זאת אומרת, יש עבודה, או מה שצריך לעשות, עושים, וזהו, מה זאת אומרת, אתה חלש, אתה לא יכול, הייתי באיזה משפחה, זה סיפור של לפני כמה, כבר עבר קצת זמן, אבל מישהו דיבר עם כל זה, סבתא שלו הייתה נוכחת, סבתא שלו מרוקאית מהדור הקודם. הוא אמר לה, אני קצת חלש, קשה לי לעשות את זה. סבתא הסתכלה עליו, לא הבינה בכלל מה הוא אומר. צעקה לו, תגיד, אתה משוגע? תעשה וזהו. היא בכלל לא הבינה. באמת זה נייר אותו. הוא אמר, זה כמו שנתנו לי סתירה ומוציא לי את כל השטויות מהראש. אבל זה, הלבד שזה יכול להיות בצעקה אחת, הבירור הזה. אז למעשה משמיים, משמיים הורידו אותנו לכל המקום הזה. זה ישראל לדעת. זה כתוב ירידת הדורות, חולשת הדורות, אבל כדי, זה שאנחנו יכולים לסבול את זה, זה סימן שאנחנו נשמות מאוד גבוהות. זאת אומרת, רק נשמות מאוד חזקות יכולות לסבול את המציאות הזאת. נשמות, נגיד, ממוצעות בכוח שלהם, לא יכולים לסבול את זה. מי יכול לסבול כזה? אנחנו נמצאים בתוך התהליך, אז אנחנו לא יודעים. והרכבת של זה היא מואצת. זה הכל, הכל למעשה עולם הדמיונות. כי בעולם האמת, בהסתכלות של השכל האמיתי, זה יש בורא לעולם, יש בעל הבית לעולם. מה אני צריך לחוס על מישהו? מה אני צריך לדאוג ממשהו? למה אני צריך לפחד על משהו? למה לי להיות עצוב? הוא השמחה, הוא הביטחון, השם, זה הכל. אבל פה איבו את המסך, לפני הביטול שלו, איבו את המסך. אז אנחנו לא מרגישים, אנחנו לא מרגישים את קרבת השם. אז כולם מסתובבים, זה, מבועלים ועצובים וכועסים ומקפידים. אז צריך לדעת, כל זה הרקיע, איבוי הרקיע לפני הביטול שלו לגמרי, וזה עוצם קליפת הכלב, כולו לב, להכניס באדם את כל הבחינות האלה. לכן זה מה שרבך בר יעקב אמר, כל מה שקורה עכשיו זה רק איכות השערה. זה רק לברר את השערה הרגשית. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.